מה קורה חברים? מה שלומכם? אני אורל צברי ואתם הגעתם ליום המדע הישראלי. ברוכים הבאים. יום המדע הישראלי, יום שנחגג מדי שנה באירועים פיזיים. אבל השנה, לאור הנסיבות, הכל עבר לרשת. ואתם יכולים לעשות הכל מהבית. אז השנה אתם יכולים לשבת כל המשפחה ביחד וליהנות מאחלה של תוכן, כי השנה במיזם מיוחד, יום המדע הישראלי וחגיגות מיורי לבראשית, התחברו לאחד. משמע, אתם יכולים ליהנות גם ממדע וגם מחלל. וואו! אתם יודעים מה? כשאני חושב על זה, אולי דווקא בזכות המדע נמצא פתרון למשבר הזה שאנחנו נמצאים בו. אולי בזכות המדע, היצירתיות וכל הדברים האלו, נוכל למצוא את הפתרון לקורונה. מי יודע? אז היום הזה ייתן לכם הצצה קטנה למרחבים פורצי הגבולות שהמדע יכול להציע לכם. וכן, זה לא רק אנשים עם חלוקים לבנים וכל זה. אפרופו כל אנשים עם חלוקים לבנים, אני פחות מבין בכל מה שאתם רואים פה, אז אולי נקרא לאנשים המוסמכים? דוקטור, תציל אותי, אני מאוהב, כואב לי בחזה. שלום אורל. שלום לך דוקטור מרקויה. איזה כיף. הייתי מחבק אותך, אבל קצת בעייתי עכשיו. נכון, עכשיו אי אפשר לעשות. ואנחנו הקרנו לך, כי אתה בעצם הולך להסביר לנו. לא, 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 אל תדאג. יופי, יופי, יופי. אולי תסביר לנו מה הולך לקרות היום בעצם ביום המדע הישראלי. תקשיב, חגיגה, זאת חגיגה אמיתית. תשמע, יש פעילויות מדע וחלל בעשרה מוקדים. אתה יודע מה זה עשרה מוקדים? עשרה מוקדים? חיה, אני אומר לך, אבל כל התכנים... והכל באינטרנט. הכל באינטרנט. לא צריך לצאת מהבית. לא, יש לוז מסודר עם כל הפעילויות. הכל הפעילויות מתקיימות במקביל. אפשר להיכנס לפה, אפשר להיכנס לשם, לגלוש, לראות ניסויים, לראות פיצוץ, מה שאתם אוהבים. מה זה? הכל מחכה לכם שם, ולא צריך לצאת מהבית. איזה כיף גדול. אז דוקטור, ספר לנו אולי קצת מה קורה כאן, מה הם הדברים שהבאת. נכון, אתה זוכר בפורים, מצויים, עושים את השיער צהוב, עם איזה חומר עושים את זה? מי חמצן. מי חמצן, נכון? זה מי חמצן, צבעתי אותם באדום. אוקיי, זה אני שמתי כאן. מה יש לנו כאן? זה נראה לי מוכר. זה מאוד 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 מסוכן, קוראים לזה סבון כלים. ודאי, לא כיף לעשות כלים. נכון, אתה אחראי על זה. אוקיי. ויש לנו עוד חומר שקוראים לו אשלגן יודי. אוקיי, זה כבר נשמע מפחיד. נכון, או פוטציום יודי, נשמע עוד יותר מפחיד, זה אותו דבר. כן, עכשיו מה שאנחנו עושים זה מי חמצן, זה חומר שמתפרק. הוא מתפרק די בקלות, זאת אומרת, אם אנחנו נפרק אותו בעזרת האשלגן יודי, כל החמצן יצא החוצה. ואז תהיה לנו מתפוצצות? תהיה לנו מין קצפת מתפוצצת, זה מה שיהיה לנו. אז בוא נתחיל, תספר לנו איך, מה עושים? אז המי חמצן שוכבים פה, אוקיי, ככה מתפרקים להם לאט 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 לאט, ועכשיו אני מוסיף להם את הסבון כלים, תן פה איזה שפריץ נדיב, כן? מה, כאילו, ממש הרבה קצת, תגיד לי סטופ. עוד, די! יפה. אתה מעולה בזה. עכשיו אני קצת מערבב. עכשיו, למה אני עושה את זה? בגלל שאני רוצה שהחמצן ימלא את הבועות. אתה מבין? זה מה שאני רוצה. ואז יתפוצץ? אני לא יודע, אני יתפוצץ, אבל זה יתמלא. כי אני עושה את זה פה יחסית קטן, אבל אנחנו עושים את זה כבר הרבה יותר בגדול. אוקיי, אתה רוצה להיות זה שמוזג? אני, אתה מרשה לי? כן. פשוט מזוג את זה קדימה. ואז מה יקרה? לא יודע, בוא נראה. קדימה, ו... אני לא מאמין. כן, עשיתו את זה! חבל שלא צילמתי לטיק טוק. וואו! ראית? אתה יכול לעשות לי עוד ניסוי? דוקטור, עוד ניסוי? תשמע, אני אעשה לך, אבל כרגע יש להם כל כך הרבה מה לעשות שם. ניתן להם קצת להיכנס לאינטרנט. אנחנו נחזור אחרי זה עם עוד ניסוי? אז חברים, אנחנו נחזור אחרי זה עם עוד ניסוי, כי הוא הבטיח, אבל בינתיים כל התכנים מחכים לכם באתר משרד המדע והטכנולוגיה, אז תהנו מכל התכנים שיש לכם שם, ואנחנו נתראה. אל תשכחו, זה לא קסמים. זה מדע.